שלום לכולם, כאן דני נבון מבסט סייט. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם מה זה אנקור ואיך משתמשים בו. אז אנקור זה בעברית זה עוגן, זה בעצם איזושהי נקודה ספציפית על פני האתר שאנחנו מסמנים אותה ונותנים לה גם שם. ואז למעשה מכל מקום אחר באתר אפשר להקפיץ לאותה נקודה ספציפית. זאת אומרת, לא מגיעים תמיד לראש הדף, אפשר להגיע לנקודה ספציפית בתוך הדף. אז עכשיו בוא נראה איך זה עובד ואיך משתמשים בזה. יש הרבה שימושים לאנקור, אפשר לקחת את זה לכל מיני כיוונים. אני כרגע רק לצורך ההדגמה לקחתי חנות שבה שמתי כמה סטריפים של מוצרים, כאשר כל סטריפ כזה הוא בעצם קולקציה שונה של מוצרים. ככה קצת יפריד ביניהם כדי שיהיה לנו מקום. ולדף הזה קראתי קולקציות. עכשיו למעשה מה שאני הולך לעשות, אני הולך להגדיר את האנקורים. כדי לעשות את זה אני נכנס ל-Add, More, ואז אני לוחץ Anchor. ברגע שעשיתי את זה, נסגור את זה שלא יסתיר לנו, נוצר לי כזה סימן ועם פס כזה ירקרק שנקרא Anchor 1. עכשיו אני יכול לקחת ולהזיז אותו בצורה אנכית למעלה למטה ולהציב אותו בנקודה שאני רוצה, ואחר כך אני גם אשנה לו את השם. לצורך העניין אני אקרא לזה קולקציה 1. עכשיו השם הזה הוא בעצם שם פנימי, הוא בשבילי כדי שאני לא אתבלבל בין האנקורים השונים בהמשך, כי יהיו לי עוד כמה שאני אדע מי זה מי. אף אחד לא רואה את השם הזה. עכשיו אני הולך ואני מוסיף עוד אנקור, ואני אביא אותו לנקודה הזאת, ונקרא לו קולקציה 2. ונלך ונוסיף עוד אחד. ונקרא לו קולקציה 3. עד כאן למעשה סימנו את האנקורים ואת המיקום שלהם. עכשיו השלב הבא בעצם אנחנו רוצים ליצור איזה שהם לינקים או הפניות בתוך האתר שיגיעו לנקודות הספציפיות האלה. אז אחת הדרכים לעשות את זה, זה אם למשל אנחנו יוצרים תפריט או תת תפריט, זה לא משנה. בוא נניח שעכשיו אני רוצה להוסיף, אני אומר לו add page, אבל אני לא מוסיף עמוד רגיל, אני מוסיף לינק. ואני אומר לו שהלינק הזה, ברגע שלוחצים עליו, הוא מגיע לעמוד של הקולקציות וקופץ לקולקציה מספר 1. אתם רואים יש פה where on the page anchors. ואז אני בוחר שהוא קופץ לקולקציה מספר 1, done, ואני אקרא לו למשל קולקציה 1. עכשיו אני הולך ואני אוסיף עוד אחד. ואני אגיד לו שזה הולך לקולקציה 2. ובוא נוסיף עוד אחד. לקולקציה של 3. ונקרא לו קולקציה 3. עכשיו, כמו שאתם רואים, הקולקציה 1, קולקציה 2, קולקציה 3, הם נוספו לי אוטומטית לתוך התפריט של האתר. כמובן שאני יכול לשחק איתם בדיוק כמו עמודים. אני יכול להגיד, עכשיו נגיד קולקציה 1, הוא יושב מתחת לעמוד הכללי של הקולקציות, ו2 מתחתיו, ו3 מתחתיו, ואני בעצם יכול ליצור את ההיררכיה הזאת. בואו נראה איך זה נראה. עכשיו אני הולך לפריוויו, אז אני נמצא בקולקציות, וברגע שאני נלחץ קולקציה 1 אני מתמקם פה, ברגע שאני נלחץ קולקציה 2 קפצתי לשני, וברגע שאני נלחץ קולקציה 3 אוטומטית
אני מתיישר לקולקציה השלישית, יותר נכון לאנקור השלישי. אפשר להשתמש באופציה הזאת, בעיקר משתמשים בה באתרים שהם אתרי one pager, זאת אומרת אתר שכולו בעצם יושב על עמוד אחד, והמניו בעצם משמש לנו כדי לקפוץ בין נקודות שונות בתוך אותו עמוד. גם באתרי חנות שמציגים קולקציות שונות, כדוגמת הדוגמה הזאת שאני הראיתי כאן, זה מאוד שימושי. כמובן שאפשר להשתמש בזה גם בתור לינקים פנימיים בתוך האתר, סתם רק כדי להראות דוגמה. בואו נלך לדף הבית ונוסיף כאן איזשהו כפתור, ניקח איזה בטן, תתעלמו מהעיצוב, ואני יכול להגיד שהכפתור הזה לוקח לדף קולקציות, נניח לקולקציה 3, ואז כשאני אלחץ על זה אני קופץ ישר לקולקציה 3 בתוך דף הקולקציות. אני מזכיר לכולם, כל מי שרוצה לקבל עדכונים ולהיות מעודכן כל הזמן לגבי כל מיני חידושים שיש וטיפים שקשורים לוויקס, מוזמנים בצד ימין למטה להירשם לערוץ שלי ביוטיוב ותישארו מעודכנים כל הזמן. עד כאן להיום, דני נבון מבסט סייט, המשך יום נעים לכולם.